אל תדברו עם זרים, לא. כן, זאת עצה טובה. כי לפעמים הסכנה הקרבה, גם אם הופעתם חביבה. גם אם הופעתם חביבה. אל תיכנסו למכונית. לא, לא. אל תיקחו מהם דבר. לא, לא. הסתובבו. כן. והסתלקו. כן. ואז ספרו לחבר מבוגר. כן, כן. ואז ספרו לחבר מבוגר. אל תדברו עם זרים, לא. כן, זאת עצה טובה. כי לפעמים הסכנה הקרובה, גם אם הופעתם חביבה. גם אם הופעתם חביבה. אל תיכנסו למכונית. לא, לא. אל תיקחו מהם דבר. לא, לא. הסתובבו. כן. והסתלקו. כן. ואז ספרו לחבר מבוגר. כן, כן. ואז ספרו לחבר מבוגר. אל תיכנסו למכונית. לא, לא. אל תיקחו מהם דבר. לא, לא. הסתובבו. כן. והסתלקו. כן. ואז ספרו לחבר מבוגר. כן. ואז ספרו לחבר מבוגר. ואז ספרו לחבר מבוגר.